הראשון של המבצע, שזה יכול לקחת זמן, ואנחנו עורכים לכך שהמהלכה תימשך גם אחר מועד פתיחתה של שנת הלימודים. בישיבה הבאה של הממשלה אנחנו נאשר חבילה יוצאת דופן של סיוע ליישובים שלכם. אנחנו איתכם, ואנחנו נשאר איתכם עד שיושג השקט. הפלסטינים מדווחים על לפחות 5 הרוגים ועשרות פצועים בתקיפות חיל האוויר ברצועה מאז חצות. צה"ל נמסר על חיסולו של מוחמד אלרול היום בצפון רצועת עזה, פעיל חמאס שאחראי להעברת הכספים בתנועה. צה"ל תקף יותר מ-20 מטרות, ואין כאמור את המשגר ממנו בוצע ירי לעבר מעבר ארז, וגם את המשגר ממנו נורו הגראדים לעבר באר שבע. לפי הפלסטינים, עשרות בני אדם נפצעו בהפצצות חיל האוויר אמש על מרכז מסחרי ברפיח שנהרס כליל, והפצצת בניין בין 14 קומות בצפון הרצועה שקרה.